Now let me give it to you in English. Why isn't it every day holiday? למה לא כל יום חג בגלי צהל? השעה עכשיו היא 10 ועוד 14 דקות. ותראו, הגיע הזמן להבין קצת מעבר לסיפורי הפסח שאנחנו שומעים תמיד. יש מכות, יש דם, צפרדע, קינים, ערוב, ללללה. הרבה מהם זה חיות. בוא ננסה להבין קצת על הצפרדעים למשל. ניקח את אחת המכות וננתח אותה כמו שצריך. סיפורי חיות. איתנו על הקו דוד דוד, שהוא מומחה לצפרדעים. שלום מר דוד. דוד. שלום רב. שלום. מה נשמע? בסדר גמור. אז רגע, ספר לי בדיוק, אתה ביולוג מאוניברסיטת תל אביב, נכון? נכון. ואתה מתמחה בצפרדעים או בכלל בחיות כאלה מוזרות שחיות חצי בה? דו חיים וזוחלים. דו חיים, וזה המילה שחיפשתי. אז בוא תסביר לילדים ששומעים אותנו עכשיו, מה זה אומר דו חיים? דו חיים בגדול, הדבר הראשון שאנחנו חושבים עליו כמובן הוא הצפרדע, אבל יש עוד בעלי חיים רבים שעונים להגדרה הזאת, שבעצם אנחנו אומרים דו חיים, הכוונה שלנו היא למחזור חיים הכפול של בעלי החיים האלו, כלומר הם מתחילים את החיים והם מחויבים למים, ולאחר מכן הם בעצם יכולים גם לחיות על היבשה. הם תמיד צריכים להיות קשורים איכשהו למים, אבל הם בשלב כלשהו פשוט משתחררים מהם. זה כמו, אם נרצה לחשוב על זה, משהו שמתחיל את החיים שלו כדמוי דג, ולאחר מכן יוצא החוצה ליבשה. זה משהו מאוד מאוד מעניין לדעתי. אז למעשה הם לא החיות היחידות. יש עוד דו חיים או שזה רק ייחודי לצפרדעים? לא, יש עוד דו חיים. כמו מה? חיים הם בין היתר למשל קרפדות, למשל סלמנדרות, שנראות קצת יותר כמו לטאות מאשר צפרדעים. הם יותר מוערכות, בעלות זנב. יש כמה וכמה קבוצות, אם נרצה לקרוא לזה כך, של בעלי חיים שונים להגדרה דו חיים. אבל למיטב ידיעתי, הדבר הראשון שעולה כשאומרים דו חי הוא כמובן צפרדע. נכון. אני בכלל לא יודעת, תספר לי מה ההבדל בין קרפד ל... אני עירונית, אני מירושלים, אני לא יודעת, בטח קיבוצניקים, מושבניקים יודעים. אין לי מושג מה ההבדל בין קרפד לצפרדע. זה מביך קצת, אבל בא לך לספר לי איך אני מבדילה ביניהם? אז בגדול קרפדות הן בעלות אור הרבה יותר מיובל, יש להם אור שהוא לא חלק. מיובל מלשון יבלות קטנות? יבלות, נכון. מגופשש כזה. הוא עדיין חלק דרך אגב, אין שום קשר. יש להם מבנה בדרך כלל מעט יותר שמנמן. מדובר בעצם על בעל חיים קצת יותר מגושם. אצל הצפרדעים לעומת זאת, יש צפרדעים שממש אפשר לראות שחיות על עצים או בסביבת קנים או כל מיני דברים כאלו. יש אור שהוא הרבה יותר חלק, בלוטות ערס, אם וכאשר, יותר נכון בלוטות רעל, נמצאות לעתים במקומות אחרים אצל הקרפדות, נמצאות באזור של מאחורי העיניים. רעל? אני בכלל לא ידעתי שוואו וואו, אתה... יש סכנה בחיות האלה? אני סתם חשבתי שהם עושות... לעתים, אבל לא מדובר בדרך כלל על משהו שהוא באמת מסוכן הרבה יותר מדי, כמובן שזה לא משהו שצריך לקחת בידיים וללקק, אבל... רק הקרפדות, אבל הן רעילות, הצפרדעים הם לא. יש צפרדעים שהם גם רעילות, למשל צפרדעי חצרה, שהן צפרדעי מאוד קטנות ומאוד מאוד יפות. אנחנו מדברים על בעלי חיים בגודל של פחות מאצבע, פחות מזרת לעתים, בצבעים לפעמים כחולים, לפעמים ירוקים, לפעמים צהובים עם שחור, אדום, ממש ממש מגוונות ומאוד מאוד יפות. הן כמובן לא נמצאות בארץ, הן צפרדעים טרופיות, אבל הן פשוט מדהימות. אתה פגשת פעם באחת כזאת? אני פגשתי כאלו, את האמת לצערי לא בטבע, ראיתי אותן כמה וכמה פעמים בגני חיות, אבל לא בטבע, לא הגעתי לשם. לא, גם גן חיות זה סבבה, אני לא מצפה, דוד, אני לא מצפה שתלך עכשיו, אתה יודע, להערות הטרופים, לאבד שם בבוליביה בשביל לראות קרפדה לבנת צוואר. אני מספיק טוב גן חיות בשבילנו. דוד, ביולוג מאוניברסיטת תל אביב, תודה רבה ששיתפת אותנו מהידע שלך, ועכשיו אני יודעת שאני צריכה לא ללטף קרפדות וצפרדעים, אם וכשה אני אראה אותם. אז תודה שעזרת לי להחכים. בשמחה, ועוד מילה קטנה, לגבי הליטוף, זה לא שזה מסוכן כמו שפשוט מדובר בארץ לפחות, על בעלי חיים...
בלתי מזיקים, אבל מוגנים על פי חוק, ולכן בעצם אפילו לגעת בהם זה אסור. למה הם בסכנת החדה? הן נמצאות בין היתר בסכנות חלקן, חלקן מאוימות, אנחנו מדברים על בעצם, אם זה פגיעה בבתי הגידול שלהם, פגיעה בבריכות, רמת שפחים וזיהומים שבעצם עושים להם את בית הגידול, התחממות, ולאט לאט אנחנו רואים אותם פחות ופחות, ולכן החוק הישראלי החליט לשמור עליהם. הבנתי. טוב שכך. תודה רבה, דוד. בשמחה, חג שמח. להתראות, חג שמח.